אני רוצה רגע אחד לקחת אותך, עורך דין כנרת בראשי. את מכירה הרבה יותר מאיתנו את כל הנושא של משפטי נתניהו. את יכולה לתת לנו סקירה... אלפים, משפטי אלפים, כן. משפטי אלפים. תני לנו קודם כל סקירה קצרה. את יודעת, מרוב עוד פעם ועוד פעם כבר שכחנו. סקירה קצרה על התיקים, ובקצרה... לא, אי אפשר לתת, לא, אי אפשר לתת סקירה על תיקי אלפים, בטח לא... לא על מה הם עוסקים, אני... לא זה, לא זה מה שאני... יותר מדי יומרני, אבל... לא, כנרת, לא ביקשתי את הסיפור של כל תיק. אני רציתי לדעת אם יש עדיין תיק, שאלת זה אחרת. האם בתיקי אלפים יש איזשהו תיק שהוא עדיין תיק חי, תיק שעוד יש בו סיכוי להאשמה, להרשעה. כל התיקים חיים, התיקים מתנהלים בבית המשפט. פעילים, אבל תיק שבו בית המשפט אמר אין פה סיכוי לשוחד, מבחינתי כל סיפור השוחד כבר נפל. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו עזועים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום? חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. עם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוטים שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 וגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם. בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולת חוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן, ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. כן, וזה אתה צודק, אבל יש, כן. אבל יש עוד שני אישומים, יש את אישום תיק 2000 ואישום תיק 1000, ואיתם מתמודדים, וגם okay. התיקים האלה סופגים מכה אנושה, אין ספק, אבל אין את ההתבטאות של השופטים כמו שאתה מכיר אותה, שזו התבטאות נדירה מאוד של שופטים שבאמת יושבים במוטב ומנהלים את התיק הזה, ומרשים לעצמם להתבטא בצורה כזאת באמצע ההליך, זו התבטאות באמת חריגה, שפו ענק להם שהם עשו את זה, כי באמת אני חושבת שגם מבחינתם, מה שנקרא התמלאה הקוס בלשמוע את הטיעונים של אותם עדים, יש לנו, כן אנחנו יכולים ללמוד ואולי להגיד את זה, שאנחנו לומדים מכל רוב העדים, עדי התביעה, שהם עברו מסכת עינויים על ידי הרשויות אכיפת החוק, הן על ידי הפרקליטות, שהיא היד המכוונת של החקירה, ליאת בן ארי, והן על ידי צוות החקירה מיוחד שהוקם, ומה שעניין אותם זה שיתנו להם את הראש של נתניהו, כך הם ביקשו, הן מאנשים בתיקי האלפים, והן מעד התביעה בתיק הצוללות. נזכיר רק שלמורת רוחו של רביב דרוקר, שניהל פה איזשהו תחקיר שקרי לחלוטין אגב, שבו הוא הציב את נתניהו כאיש מושחת בפרשת הצוללות, אז אנחנו מגלים, במשפט הזוטה, עוד לא התחיל המשפט הגדול של תיק הצוללות, אנחנו מגלים במשפט הזוטה של תיק הצוללות, שנתניהו בכלל לא היה חשוד, אוקיי? ללמדנו הן על התקשורת הישראלית, הן על התחקירים של רביב דרוקר, והן על כל מה שהכילו פה את הציבור בשנאה רבה נגד בנימין נתניהו, אם זה על תיק השוחד, אני רוצה להזכיר לך שאנשים יצאו פה עם מסננת של ספגטי על הראש וצעקו שוחד מרמה והפרת אמונים, וראינו מה קורה בתיקים האלה. התקשורת הפסיקה לסקר את התיקים האלה, היא עברה להיות היחצנית מלאה של המחאה, טיפת ביקורת אין שם, אתה רואה את ערוץ 12, יש לך את פעילן הפעילה, שהיא ממש פעילת מחאה, את לוקאץ', שאנשים שפשוט מאוד הפכו להיות משרדי היחץ של המחאה הזו, התקשורת איבדה את הכיוון שלה, התקשורת די איבדה את התפקיד המרכזי שלה בדמוקרטיה, שזה כלב השמירה על הדמוקרטיה, ברמת דיווח ולו האובייקטיבי, אין בעיה שעיתונאים יכניסו את דעתם האישית, אבל פה הם מנהלים, הם אנשי היחד של המחאה, של מתנגדי השלטון, ואני חושבת שאנחנו חצינו פה את הקו, ולכן חוסר העשייה שלנו, הוא דבר מאוד מאוד שמתסכל אותי באופן אישי, אני חייבת להודות ועוד הרבה מאוד אנשים,
אני מקווה שבימים הקרובים אולי נצליח לתת פה מענה לדבר הזה, אנחנו שובדים על זה מספר אנשים, ואני מאוד מקווה שנצליח להקים ולהרים פה איזה משהו, שיצליח להניע פה אנשים להבין שהמדינה הזו היא מעבר לכל פוליטיקה ולכל אדם, והפייק ניוז הזה צריך באמת, צריך לעשות לו סוף. הפייק ניוז הזה הוביל אותנו למקומות מאוד מאוד לא טובים במדינה, לסוג של מלחמת אחים, לסנאות, לפילוג, תקשורת חייבת להיות מאוזנת במדינת ישראל, לא יכול להיות שיהיו פה תחקירים שקריים, ולא יכול להיות שתהיה פה אכיפה בררנית, ואנחנו לא ניתן מענה. אני מאוד מקווה שנצליח בפרויקט החדש שאנחנו עכשיו בימים אלה שוקדים עליו, וזהו. לפני שנעבור לנושא הבא, אני רק רוצה לשאול אותך על משפט נתניהו. נתת קודם שפו לשופטים על כך שהם אמרו לפרקליטות, חברים, שוחד לא יהיה כאן. תראי, כעורך דין, אני לא הייתי אמור לשאול את השאלה הזאת, אבל אני שואל אותה דווקא מהמקום הציבורי של עמך ישראל. אם אתם כשופטים מסוגלים להגיד דבר כזה לפרקליטות, ובסוף הפרקליטות שמה עליכם פס וממשיכה לנהל את התיק, האם לדעתך השופטים לא היו יכולים לאזור עוד קצת אומץ ולהגיד להם, בואו נעצור עם זה, לא תהיה הרשעה ושלום? ממש לא, אני לא רוצה שהשופטים ישתמשו בסמכות שאין להם. אין להם סמכות להפסיק הליך משפטי ככה, סתם. כמו שאני לא רוצה ששופטים, אני מתנגדת גדולה לאקטיביזם השיפוטי. אז אני לא רוצה לתת להם שום מנדט. השופט לא יכול לעצור הליך משפטי. הוא לא יכול. הוא יכול או לזכות או להיענות לבקשה של אין להשיב לאשמה, הגנה מן הצדק. אלה דברים שעדיין לא נידונו בהליך הזה. אז הוא לא יכול פתאום לבוא ולהגיד, עד כה אני מתרשם ש... ברור שלא. את אומרת, עד כה אולי יהיה לו ראיות בהמשך, זה הכוונה, שהטענה שלהם שכאילו, בונה, אולי נביא לך ראיות שישנו את דעתך, זה בעצם מה שהפרקליטות אומרת. זו הטעות הגדולה של הפרקליטות, כי כל עד ועד שהיא הוסיפה לתיק הזה, רק הפך להיות עד הגנה, וזה עוד לפני ששמענו את עדי ההגנה, אוקיי? רוב עדי התביעה, אני מדברת ברמה של 95% מעדי התביעה, הפכו להיות עדי הגנה בחקירה הנגדית, אוקיי? זה היה פשוט, באמת, מי שלא עוקב אחרי המשפטים האלה, אני חושבת, יש את הפרוטוקולים הרשמיים, אפשר לקרוא אותם, אמנם אנחנו כבר הגענו לדעתי לקרוב ל-50,000 עמודים, אבל ניתן לקרוא אותם, שווה לעקוב, סליחה שאני עושה פה פרומושן לאולפן הפתוח, אבל אנחנו פשוט מסקרים את המשפט הזה, זה המקום היחיד שמסקר את משפטי נתניהו, את משפטי האלפים, סליחה, ולכן אני חושבת שהציבור צריך, זו תמונת מראה של המערכת, דרך המשפטים האלה, לראות איך עובדת הפרקליטות, איך עובדת המשטרה, באיזה שיקולים פוליטיים נכנסים לתוך תהליך כזה שאמור להיות כלי, נקי, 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 איזה שיקולים בזויים הם מכניסים לבפנים, איך הם רוטפים אנשים ואיך הם מתייחסים לחשודים, לנחקרים ולעדים באופן כללי, ולא מעניין אותם מבוגרים, צעירים, בעלי משפחות, איזה איומים אנשים עוברים שם. ואני חושבת ככל שהציבור ייחשף לזה יותר, אני חושבת שהעמדה הפוליטית לא אמורה להשפיע פה, כמו הרצון של הציבור למערכות נקיות יותר במישור הזה, כי כל אחד ואחד מאיתנו עלול מחר מחרתיים לפגוש את המערכת הזו. והוא רוצה לפגוש מערכת נקייה, אמינו לי. הוא לא רוצה לפגוש מערכת מושחתת או פוליטית. יש לנו הרבה הרבה מאוד מה לתקן במדינה. לסיום, מיכה כותב, כנרת בראשי, כל הכבוד, יישר כוח, את פטריוטית אמיתית. מחכים שתיפתח העמותה לקידום הימין, והוא כותב פה, שימי לב, אני מבטיח לתרום. כן, אז תשימי לב. תודה רבה. וצופים יקרים, אנחנו מבקשים מכם לתרום גם לערוץ טוב, כדי להמשיך את הפתיחות הזו. נכון. עורך דין כנרת בראשי. כל דבר שהוא חשיפה הוא חשוב. תודה רבה לך, עורך דין כנרת בראשי, היה חשוב מאוד. תודה רבה. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו עזועים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום? חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוט שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14
בגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.